בזמן שכולם ישנים בקן, הטורף השקט יוצא לדרכו. המשימה, להציק לשכן על הצוק ממול. מצלמות המעקב, אונליין 24/7, חושפות את עולמם המרתק של העופות הדורסים בישראל. אחיו יאי, צייד הנחשים. הנשר, הסניטר של הטבע. האורח האיטי, מלך חיי הלילה. והעקב האיטי, שליט המרחבים הפתוחים. כשיש ריאליטי טוב, יש רייטינג. מיליוני צופים בארץ ומסביב לעולם הפכו למציצנים מחורים. וכן, האח הגדול, אפשר למצוא הכל. אהבה ונאמנות. יצרים ומריבות בתוך המשפחה. וגם סיפורי גבורה. כמו הדלק הרעב שהתקרב בלילה אל הקן של העקבים וסולק על ידי האימא. כאן אין רגע דל. כמו בריאליטי אמיתי, הפעילות היא סביב השעון, וכעת האורחים מתעוררים. עם הזוועה מושלמת, תופרים מפחידים, ראיית לילה ושמיעה אבסולוטית, לא כדאי להתקל באוח, במיוחד אם אתה עטלף. שלא תטעו בו ביפיוף כתום העיניים. מדובר במכונת ציד משוכללת שניזונה ממגוון של ציפורים, יונקים ואפילו זוחלים. נקבת האוח לא מתבלבלת אפילו כשמגיע הזעמן השחור ומאיים על הגוזלים. הבוקר עולה מהר במדבר. הנשר ניזון מפגרים וכך מונע הפצת מחלות. כיום נותרו רק 40 זוגות מקננים בישראל מתוך מאות שהיו בעבר, והנשר זכה בתואר המפוקפק מין בסכנת הכחדה חמורה. הנקבה תעשה הכל כדי לגונן על הדור הבא, גם אם זה אומר לשמש כל היום כצילייה לגוזל. מי שמביא לעולם שלישייה לוקח על עצמו עבודת פרך. מהרגע שהרעבים האלה בקו מהביצים ועד שיפריחו מהקן, זוג ההורים של העקבים האיטיים יספקו להם 280 פרטי מזון שהשיגו בגיחות אינטנסיביות של תעופה ותקיפה. מדי פעם יש ארוחות שמצליחות לברוח חזרה אל הטבע. כשהגוזלים הסוואים משועממים בקן של העקבים, עוברים אל מצלמת החוויים. כאן היום מתחיל עם ארוחת נחשים שאבא שולף מהמקור. פתאום סכנה גדולה קרבה במהירות. שריפה בסמוך לקן מאיימת על הגוזל. צוותי כיבוי מצליחים להשתלט על האש מהאוויר ומהקרקע, והחוויים נושמים לרווחה. אבל לא לאורך זמן. שודדי קינים מנסים לחמוס את הגוזל, וההורים חסרי ישע. השודדים שהבחינו במצלמת המעקב נבהלים ושומטים את הגוזל. אלא שהמסכן אינו מסוגל לטפס חזרה אל הקן. מישהו חייב להתערב. צוות מצלמות המעקב מגיע במהירות ובשידור חי, מחזיר את הגוזל בזהירות אל הקן. לריאליטי שלנו יש סוף טוב. כל הגיבורים שעקבנו אחריהם פרסו כנפיים ויצאו לחיים עצמאיים. כולם כולל החוויי הקטן שניצל מהשריפה ומהשודדים, גם הוא הצליח לפרוח מהקן. לחיות שנקלטו במצלמות המעקב יש סיבה למסיבת טבע.
ותזכרו שאולי יש שם מישהו שצופה גם בכם.